ואנחנו כמובן נחזור לאילת ככל שיהיה צורך. את הביבי-טיבי, אתה מכיר? מה זאת אומרת, זה ערוץ חביב אליי בימים אלה. ראש הממשלה נתניהו בתזמון מאוד מדויק מעלה שידור חי בפייסבוק במקביל למבזקי החדשות כדי לייצר חדשות אלטרנטיביות שאולי יותר... זה נהיה ז'אנר מאוד פופולרי בזמן האחרון. כן, והיום במרכז המהדורה שלו הייתה צלחת חומוס. בתשובה לחקירות נגדו, נתניהו נפגש עם שר האוצר כחלון בחומוסייה בירושלים, בזמן שהעוברים והשבים מחזקים אותו. בואו נראה קטע. שר האוצר ואני החלטנו לייצר קבוצה פה ברחוב ירושלמי שמוכר לי מילדותי, לנגב חומוס, פלאפל, קצת שועית ופול. אתה יודע מה זה? זה בונוס של שנה כלכלית מצוינת. זה מה שאנחנו עושים, מנגבים חומוס ביחד. בונוס של שנה כלכלית מצוינת, זה נפלא. לילה טוב צוריאל שרון, לשעבר יועץ הדיגיטל של ראש הממשלה נתניהו. לילה טוב, אני לצערי רגיש לפול, אבל אחלה חומוסי הרבה ספיר. תגיד, זה אפקטיבי לדעתך? זה לא קוריוז? זהו, עכשיו כל אחד יראה את זה אחרת, את הסיפור הזה עם החומוסייה היום. בוודאי שיציאה כזאת זה לא דבר ספונטני. ברור. הוא מתוזמן ומחושב כנראה הרבה מעבר למה שאנחנו חושבים, וכמובן יש פה מונטטי מסרים. כל ירושלמי היום לדעתי יעיד בפנייך שהפיד שלו היה מפוצץ בתמונות האלה, שבאותן תמונות סלפי של נתניהו עם העוברים ושבים. כל תמונה כזאת שרצה ברשת זה אחלה שגרירי רשת, וזה מה שלצורך העניין... פרסום חינם, מה שאני אומר. פרסום חינם, מי ששלט היום בפיד... היי, hey, זה לא היה בחינם, הייתה קבלה, ראש הממשלה שילם על הארוחה. אוקיי, כן, אז על, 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 על תמונות אף אחד לא באמת צריך לשלם, אבל בוודאי שלדברים האלה יש משמעות הרבה יותר רחבה. תגיד, אבל זה רק ההרגשה שלנו, או שככל שמתרבות הפרשות והחקירות, ככה תדירות השידורים בפייסבוק הולכת ועולה? אז זהו, כבר על הנושא של השידורים חיים בפייסבוק, ואנחנו מדברים כבר תקופה ארוכה. כן אפשר לשים לב למהלך מסוים שהולך וקורה, ואפשר לראות את זה גם ברמת ההפקה לצורך העניין, והתדירות. התדירות לחלוטין עולה לאחרונה, וזה צורך מאוד בסיסי כנראה של ראש הממשלה במסגרת זה שסדר היום מתנהל תקשורתית לדברים שהוא פחות היה רוצה לדבר עליהם. הוא מבחינתו יצרן תוכן שמייצר המון תוכן מתוקף תפקידו, והפגישות והדברים שהוא מקיים במהלך היום. וזה הכל מבוים, מה שאנחנו רואים, שאנחנו כולנו מכירים במרכאות את ראש הממשלה, אנחנו יודעים שמדובר בבן אדם ששוקל ומודד את מילותיו. מה זה, זה הכל מתוסרט? איך עושים את זה? אנחנו רואים פה תהליך שהתחיל בעצם בבחירות 2015, והוא תהליך ההפך ממבוים לחלוטין. יש פה סוג של צוות גרילה, שני חבר'ה שמתפעלים את כל המערך הזה בלי פילטרים, שומעים פשוט 24/7 סביב ראש הממשלה, מנטרים לו חומרים מהרשת ומצלמים אותו בלי, אין פה שום, זאת אומרת, שום, להערכתי, יועצים או כל מיני אנשים שבעצם יושבים, וזה הדברים. עכשיו שרק בזה יש לראש הממשלה להתעסק. הדברים נעשים הרבה יותר טבעי. שימו לב שההפקות לאחרונה והשידורים החיים גם פחות מוקצעים. כן. אנחנו לא רואים... תגיד, לסיום, ברור שכשראש הממשלה עושה שידור כזה בלייב בפייסבוק, הוא שולט במסרים, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, אף אחד לא שואל שאלות קשות. השאלה אם דווקא ראש הממשלה הזה, שהוא אומן תקשורת מצד אחד, מצד שני, לא מתראיין אלא בתקופת הבחירות, לא היה עושה לו שירות יותר טוב, דווקא כן, לשבת מול מרואיינים, לענות על שאלות קשות, בדרכו, עם הכישרון שלו. הוא לא מפסיד משהו שהוא מתרכז רק במדיה הזאת? זו בדיוק תובנת הסלולר שקורית, זה רק על פי הנתונים של פייסבוק ב-2016, יותר ממחצית מהישראלים גולשים רק במובייל, וצורכים את החדשות שלהם, עושים רכישות במובייל. המדיום הזה שאנחנו לפחות כרגע מופיעים פה הולך ופוחת מבחינת המון זה. בוודאי שגלישת הסלולר, אנחנו מדברים על כמעט 8 שעות ביום, אנשים מבלים מול המכשיר הזה. וברגע שראש ממשלה עולה לשידור לייב בפייסבוק, אז בוודאי שכל מי שמחובר אליו מקבל התראה ישירות למובייל שלו. וזה מבחינת האנשים מסך הבית, ההיררכיה נקבעת פה. הביבי-טיבי, כן. טוב, צוריאל שרון, לשעבר יועץ הדיגיטל של ראש הממשלה נתניהו, תודה רבה לך, לילה טוב. לילה טוב לכם, לילה טוב.